שלום, אני אדון שלגון, ואני הבאתי לכם עוגה גדולה, נכון יפה וטעימה וורודה, איזה ימי. זה באמת נראה לי ימי. נכון. עכשיו בבקשה תטעמו קצת ממנה בבקשה, נו פליז. ים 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 ים. מה זה, חתכתם לי את היד? מה נראה לכם? מה נראה? מה נראה? מה כבר אתם משנים? מה זה? מה זה? אתם משנים? עכשיו אני אראה לכם. לא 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 לא. עכשיו תקרתם. יפה. עכשיו אני אראה לכם. רגע אחד. יש לי רעיון. תנחשו מהו? אגב, העוגה הייתה טעימה? בוודאי. אני רוצה עוד אחד. גם אני רוצה עוד אחד. אני הולך להחליף קדימה. יש לי רעיון, אני אביא לכם דיסקו. מגיע לשכונה, נדיסקו מנהיק, עושה כאן מסיבה עם אורות כחולים, ואז היא כאילו נוטפת את כל העוגות שאוכלים האנשים. טוב, עכשיו להתראות! ביי, בייבי! ביי!